הבא לתיכון למדעים ואומנויות בירושלים. ועד אני לקוץ בשיבאידה. ופי אריה דופרס. كنت عارف انهم بيقبلوا عرب هون اكيد هلا مبسوطين فيك لا دانيال מהתוכנית למעורבות חברתית של בית ספר למדעים יונתן תכיר זה יד אני אוהב אותך תדעת תגיד לי בערבית אני בחבק אני בחי בקקטר شو ما تشلك صاحب لك واحد يهودي من غير عاها אתה יודע שאף פעם לא ראיתי את יונתן שמח כמו שהוא היה איתך. האם אני שוכח שאתה ערבי? כן, האמת שגם אני. תמיד יהיה מישהו שיזכיר לך את זה. לחיים. הייתה לי שיחה עליך עם אמא שלי לפני כמה זמן. תגידי לי שאת מכורה לסמים, תגידי לי שיש לך סרטן, אבל שלא יבוא יום שתגידי לי שיש לך חבר ערבי. אני לא רוצה להיות לבד בבית עם יונתן. אני לא אחזיק מעמד. בוא תהיה איתנו. אנחנו ממש דומים, לא? עוד בבקשה. עדנה, את האמא?